כל האנשים שהיו מעורבים באירוע, אנחנו עוסקים לכבד את המשפחות. יש הרבה מאוד קשיים, נאמר לכם, בגלל התנאים המאוד לא פשוטים שאפשר להניח שקיימים שם באזור הזה. זהו חדר הפיקוד הקדמי של המשטרה ושל צה"ל, ששם נמצאים ראש הממשלה ומפקד ראש הממשלה, הרמטכ"ל, המפכ"ל, השר לביטחון הפנים, גם נציב שירות בתי הסוהר בני קוניאק, הגונדר בני קוניאק, ביום קשה מאוד, אולי הקשה ביותר לשירות בתי הסוהר, וזהו שמרון מחום מפקד שירות הכבאות. כל הכבאים בארץ מתייצבים, ורובם יגיעו במהלך הלילה, כאש במהלך הלילה, בקו ההתקפי. והשאלה הראשונה היא לבלום את האש בקו היישובים, ואנחנו מגדים לשם את כל הכוחות במהלך הלילה. הכבאים עובדים משעות הבוקר, נופלים מהרגליים, בהקרבה רבה מאוד, באומץ רב, ולצערי גם לנו יש נפגעים. אני כולי תקווה נצליח להשתלט. הרוח מתעתעת בנו, הרוח עומדת להתחזק לפנות בוקר, ולכן אני לא יכול לתאר תמונה אופטימית ברגע הזה. כרגע ארוחה, אנחנו פתחנו, והיה ונצטרך לפנות את תושבי דניה, אנחנו פתחנו כבר את בית הבחושי ואת בית ספר עירוני ג' בכל צורך שירות, והיה ונאלץ לפנות שכונות אחרות מעבר לדניה. אנחנו עורכים גם הוא בתוך החפ"ק הזה מדבר על כך שהם מוכנים לפנות, ואנחנו עוקבים אחרי משטר הרוחות לראות באיזה כיוון האש מתפשטת. כרגע האש מתפשטת לכיוון כביש חיפה תל אביב, ככה שהאנשים לא צריכים לדאוג להיות קשובים למה שמתרחש כאן. זה בהחלט אסון בקנה מידה שלא חווינו אותו קודם, ולהיות מוכנים. יש באמצעותנו להגיע לכל בית ובית בהודעה אישית, וזאת אנחנו נעשה. הכנו את עצמנו לאפשרות לכיוון זאת, וכרגע אנחנו בהחלט רוצים להוריד את מפלס הדאגה מתושבי. אנחנו עושים משרתו של ראש הממשלה להכין לכל תרחיש. זו הסיבה שאני ראיתי לפתוח את אותם בתי ספר. אני חוזר ואומר שבעיה ומדובר לגבי תושבי שכונת דניה. ברוגע לא נתפרע על הכבישים, כפי שאמר ראש הממשלה, אנחנו לא צריכים עוד הרוגים ועוד נפגעים באירוע הטרגי הזה. מספיק לנו עד עכשיו. אני שולח את תנחומיי למשפחות. העיר חיפה מתכנסת לאבל העמוק הזה. אני ראיתי על ביטול כל החגיגות של חג החגים בשישי שבת פה, ואנחנו נתכנס במחשבה עם המשפחות ועם האסון הנורא שנפל עלינו בצורה כל כך פתאומית. תודה. אנחנו בלי מים, אבל לכולם נמצאים מתוך הקלה הזאת. לכן אני רוצה לשמוח להשתתף בצערם, כי אנשים שבאו להציל חיים שלהם. אנחנו נערכים בשלב לפינוי אוכלוסייה קשישה ומרותקת כולה מחברת טירת הכרמל. סך הכל מגן דוד אדום הביא לסגירת אירוע שעות רבות של אמבולנסים. האירוע מבחינת זה היה בשליטה טובה, ניתן מענה הולם לכל זירת האירוע, כולל נפגעים, לצערנו הרב שניים הרוגים ועוד כ-20 נעדרים שאנחנו לא יודעים בדיוק מה. חודשים ביוון, ביקשת להתחיל בגיוס של ציוד כזה שמטוסים במו עיניך, נדמה לי, ראית אני גם בסוף טיפול בשפה. איך זה לא שאלת החסר, לקוי של הכבאות? ואין שום ספק, אני חושב שיהיה לנו את זה. אני לא יודע אם מישהו מכם היה פעם בקרב אש. כשאתה נמצא בתוך קרב אש, תפן קודם כל בקרב אש, במקרה הזה לכבות את האש. מסקנות יהיה לנו זמן להסיק אחר כך. כרגע יש לנו שתי מטלות. מטלה אחת, להציל חיים. כרגע גם מבחינתנו מעשית, בהינתן האש הזאת של חומר יבש ודליק, הדרך היחידה לכבות את זה זה כנראה באמצעים מוטסים. האמצעים הללו אנחנו מגייסים למדינות הסביבה. אגב, מגייסים, אני חייב להגיד שאני נתקל בהיענות מצוינת במדינה כמו ידידותית כמו
כמו איטליה, למשל, הייתה שולחת מטוסים, רק אין להם, במקרה אין להם. מי שיש לו מיד יתגייס ושולח, ואנשים מוכנים לעשות במרחקים גדולים, ועושה את זה גם בתיאום עם חיל האוויר. חיל האוויר מקושר לכל המטוסים האלה שאמורים להגיע. אני חושב שזה דבר חשוב ואין כמוהו, יהיה לנו. אנחנו נסתייע ביכולת המוטסת. זמן להפיק לקחים יהיה בהמשך, כרגע קצת לבצע את המשימות. הממשלה הוקמה אדוני לטפל בכל כך הרבה פעולות. האם היית פעם בשרפה הזאת? סודר, ואנחנו מטפלים גם היום וגם בימים הקרובים. מדינת ישראל יכולה לטפל בכל היישובים הללו, בכל אזרח שיאלץ לעזוב את ביתו ואחר כך יצטרך לחזור לביתו. אנחנו נטפל בכל הנושאים הללו. אני לא חושש מזה בכלל, וגם אתם לא צריכים להיות מודאגים. המטרה שלי היא פשוט למנוע כרגע אובדן של חיי אדם נוספים. קרה לנו כאן אסון כבד מאוד, כבד מאוד. ואני רוצה להביע את תנחומיי למשפחות, להשתתף בצערם. אני בטוח שאני מבטא את רגשי האומה כולה, וגם לאחל החלמה מלאה לפצועים. אני אכריז על היום הזה שאנחנו נטפל בכל הנושא הזה כיום אבל לאומי, אבל כרגע אין לנו זמן. אין לנו זמן להתאבם, ואין לנו זמן כרגע להיכנס לתחקורים. כל הדברים האלה יתבצעו. כרגע יש לנו משימה להשתלט על המשבר הזה, לטפל בו, לכבות את האש. וזה מה שאנחנו עושים. אדוני ראש הממשלה, פה אנחנו לחצות שתיים, אין זה הזמן להכריז על האזור הזה כאזור לפי האסון? אנחנו מטפלים בכל האלמנטים הדרושים, שונות לטפל במצב הזה. זה לא אירוע שמקיף את כל הארץ, זה מקיף אזור מאוד משמעותי, זה גם פגיעה בנכס טבעי של מדינת ישראל יקר מאוד. כשאני מדבר עם ראשי מדינה ואני אומר להם הר כרמל, הם יודעים במה מדובר, וכמובן הם מבינים, כולם מבינים את זה, אבל זה דבר שהוא נדחה להיקף האסון במהירות. אנחנו עסוקים בהבאת כוחות כיבוי מוטסים מהמדינות השכנות והרחוקות. תודה רבה לך.